שלום חברים, קוראים לי שי חן, ניגן בגיטרה ואני רוצה לפתוח מחזור חדש של קורס הרמוניה לגיטריסטים. קורס, נושא שאני מאוד מאוד אוהב לדבר עליו, שהוא פשוט נקודת המפגש של הרמוניה באופן מופשט, זאת אומרת כל פעם שיש כמה טובים ביחד. עם הגיטרה, יש המון המון מה להגיד על הרמוניה ועל מוזיקה, ועל איך שהגיטרה עובדת בכל זה. אני אתן בקורס הזה בגדול 4 אזורי התפתחות בשבילנו. אני אסביר אותם פחות או יותר מהקל על הכבד. הדבר הראשון שאני אלמד לעשות בקורס הזה, זה כאילו ליווי ג'אז מאוד מאוד בסיסי. כולנו מכירים את הסאונד הזה של ג'אזיסטים, אני מקווה. סאונד של פשוט ג'אז שאתם מכירים בפשוט בתור טנשנים. אולי מי שניסה לנגן מתי קצפי התחיל להסתבך, או מישהו שפשוט נמשך למוזיקה שיש לה יותר עומק הרמוני. אני מאוד מאוד אוהב לדבר על החלק הזה. בליווי ג'אז בסיסי אנחנו פשוט נלמד איך מתחילים פשוט. מגיעים לכל הבלגנים. אוקיי? זה החלק הראשון, פשוט ליווי ג'אז בסיסי. החלק השני שאני למד זה הולכה קולית. הולכה קולית זה בעצם העולם של לקחת מקבץ ידוע מראש של מספרים, לא משנה אם זה 1, 3, 5, 7, 1, 3, 5, 9, יכול להיות כל דבר. יש המון. אוקיי? העולם הזה של לסדר את הקולות על הגיטרה, אפילו 1, 3, 5 יכול להישמע מדהים. אוקיי? באמת באופן מאוד מאוד מובנה את העולם העמוק הזה של הולכת קולות, איך להכיר את כל המשפחות ההרמוניות, איך להתאמן עליהם ואיך להגיע איתם לשירים ולכתיבה. החלק הבא יהיה פשוט שיח על איך מנתחים הרמוניה. בחלק מהשיעור, אני פשוט ילמד איך מבינים דרגות של סטנדרטים, איך מנתחים אותם, איך מסבירים למה לשירים יש אקורדים, בין אם זה מבחינתי שירים כמו... ועדיין, מבחינתי, לגמרי, לגמרי, בא יונק מאותו עץ של פשוט הבנת ההרמוניה, ואני אדבר הרבה על איך מנתחים סטנדרט, ועם הזמן אני מקווה שאנחנו נלמד להבין את רוב הקומפוזיציות שאפשר למצוא בספר ברמת מורכבות של הריבוק. זה יהיה חלק שנקרא לו ניתוח הרמוני. והחלק האחרון של הקורס ייגע באלתור בזמן אמת, או בקומפוזיציה לייט, לא נושא שאני מרגיש שאני מבין אותו לעומקו, כי אני לא מרגיש שיש תשובה לינארית, בשבילי לפחות, לאיך כותבים שירים, אני אפילו יודע איך אני כותב, או איך אני מלטר, אני רק יודע שלפעמים זה נורא, ולפעמים זה פחות נורא, ואין דבר שאני יותר נהנה לעשות עם כל המורכבות שבזה. ואלתור הרמוני מלודי זה בעצם העניין של לאלתר משהו שיש פה גם מלודיה ברורה, וגם הרמוניה ברורה, ואין את כל הדברים לפני שהתחלתם. וכדי להדגים את זה אני אעשה סיבוב צ'יק, אני אלחץ על כפתור של בוחר תווים אקראיים 5 פעמים. ונראה מה יצא לנו, איזה מין מוטיב. אני אעשה לעשות משהו על המקום כדי שתבינו איך בעצם אלתור הרמוני מלודי עובד. סי במול. אוקיי? ואז על זה אני צריך לכתוב שיר נגיד. Thank you.
אוקיי, משהו כזה. סליחה על כל הקשקושים בדרך, אני פשוט מנסה להתמודד עם מוטיב בזמן אמת, גם כשאני עושה את זה ככה, וחלק לא נסגר כמו שאני רוצה, זה עדיין נורא, נורא, נורא כיף לחקור את החלק הזה, ושם אני אתן לכם כל מיני כלים יצירתיים כדי להתחיל ליצור בעצמכם. אז בקיצור, אני מאוד מאוד מקווה שתרצו לבוא, זה יהיה 10 מפגשים של שעה, כל מפגש יעלה 150 שקל, ואחרי המפגש אני עוד אשאר לענות על שאלות 10 דקות, ולא תהיה שום בעיה להפסיק, מי שירצה לפרוש באיזשהו שלב, הוא יקבל החזר מלא על כל שהוא לא מנוצל. אני מקווה לפתוח את זה בימי שני ב8:30, אבל תהיה איזושהי גמישות. אז בקיצור, הלוואי ותבואו, יש לי המון המון חומר שאני מאוד מאוד רוצה לתת. אז תודה רבה שהקשבתם. ביי ביי.